בואו קצת נסתכל על התכנון, על הפיתוח שצפוי להיות ברמת השרון. אז אמרנו פה... תכף אני אתייחס לזה גם בקטגוריה הזאת. פה אזור תעשייה של 750,000 מטר רבוע מסחר ותעשייה. אזור פי גלילות, 6,000 עד 9,000 יחידות דיור, עם 750,000 מטר רבוע של מסחר ותעשייה, בעיקר מגדלי משרדים. נווה גן אמור להגיע ל-1,600 יחידות דיור, היום סדר גודל של 1,000. צפונית לו, שכונה חדשה של 2,900 יחידות דיור, ביחד זה אמור להיות 4,500 יחידות דיור נוספות. זה כבר לא מושבה קטנה, כבר עיר גדולה. זה גלייה גבוהה? כן. סליחה, כמה תושבים יש ברמת השרון? 48,000. תלוי מי אתה שואל, אבל לפי הארנונה 48, לפי הלשכה לסטטיסטיקה 41 שנה. כמה הקפיאו? 36,500 ומשהו בעד זכות הצבעה. פה מדרום לטניס, מי שמכיר את הרצועה של הטניס, עוד 3,251 יחידות דיור ו6 מתחמים. אנחנו בתוך מורשה מקדמים 6 פרויקטים של פינוי-בינוי, ופה בשפיץ הזה אמור להיות פרויקט של בנייה לזוגות צעירים. ממערב לבנייה הקיימת היום אמור קצת להמשיך. אני ישבתי עם מהנדס העיר שדיבר איתי ואמר לי 4 יחידות דיור לדונם זה מעט מדי. אני חושב שזה מקום שצריך לדעת לשמור אותו נמוך. ברמת שרון יש מגוון של אוכלוסיות, זאת אומרת, יש אנשים יותר מבוססים ויש פחות מבוססים. זה מקום שבו צריך לדעת לתת את האפשרויות גם לחבר'ה יותר מבוססים לגור. ותכף אני אתייחס לנושא של הזוגות צעירים. ויש את מה שאנחנו אוהבים לקרוא לה המושבה הוותיקה. עכשיו, פה דיברתי על המון אלפי יחידות דיור שמתוכננות. זה רק על המפה, איתי? התוכנית הזאת, מה שנקרא מדרום לרצועת הנופש, נווה גן, שכונת אשדר, מצפון לנווה גן, פי גלילות והאזור תעשייה, כל הדברים האלו כבר אושרו ברמת השרון. זאת אומרת, נמצאים בוועדה המחוזית. הם הוציאו כרגע כאילו הגרלה, מי שרוצה להירשם, במיליון 710, זה בדיחה כל הסיפור. זה היה פה, זה ברחוב החלוץ. זה לא קשור. מאוד נקודתי. זה פרויקט אחד ש48 יחידות בפינוי-בינוי הופך ל200, זה לא קשור. זה פה ברחוב החלוץ. למה נגיד להם שאין כסף, הם לא יהיה להם בניין שיכולים לגור בגיל 70, גם זה אני עושה. אמרנו שלא בסוף, כי אז ככה לא יהיה פה, אף אחד לא נלך לאיבוד ולא נבין כלום. פה יש את המושבה הוותיקה, האזור שאנחנו נמצאים בו כרגע, 3 קומות על עמודים, אזור מאוד נעים, רגוע, סימה, באמת. והאזור הזה נמצא תחת מה שנקרא מתקפה. יש פה את המבנה של הבזק, מכירים אותו, נכון? גורליו. יפה, אנחנו בדבורן ויאנה, אני ביום אחד לישיבה ואני רואה שמבקשים להפוך את מבנה הבזק, לשנות ייעוד משטח ציבורי לשטח למגורים ולבנות שם 11 קומות. אני אומר, חבר'ה, מה אתם עושים? אתם משנים את הייעוד של השכונה, את האופי של השכונה. אם אתם שמים פה 11 קומות, שכל מסביב 3 קומות, אתם משנים את האופי, הרי נשארתם בניין אחד, כולם יוכלו להתיישר לפי הקו הזה. איציק אומר לי, אתה צודק, זה באמת לא בסדר, 10 קומות. הירוקים מיד מאמצים את התוכנית בחום, כולם מוחאים כפיים והתוכנית ככה עוברת. יש רק, כנראה שזה היה מאוד חשוב למישהו לשנות את הייעוד, איזו חברה קנתה את זה מבזק, יש רק בעיה חוקית אחת כנראה. ברגע שאתה משנה ייעוד, זה שטח שהופקע, ברגע שאתה משנה את הייעוד בחזרה למגורים, זה חוזר לבעלים המקוריים. עכשיו, הוא לא כל כך רצה כנראה לעזור לבעלים המקוריים, כנראה רצו לעזור למישהו אחר. אז יכול להיות שניצלנו מהתוכנית הזאת דרך הקטע הזה. אבל אם זו הייתה התוכנית היחידה שלא רוצים לבנות מגדלים באמצע הרובע, הייתי אומר לך יכול להיות. אבל כוכב כל הזמן מדברים לבנות איזה מגדל של 17, 18, כל מספר תופס. רחוב בן חיים, מי שמכיר למטה ברוסישקין, הביאו לנו פרויקט של פינוי-בינוי, גם כן. אפשר לעשות שם יופי של תמ"א 38, זה לא מספיק. במקום גן שרה אמור להיות מגדל, החניון של הנצח, מגדל. באחד הישיבות דיברנו על מה יקרה עם סוקולוב, 12-15 קומות, מגדלים. זאת אומרת... מה יקרה עם סוקולוב? אם זה יתנהל כמו עכשיו, או אם יתחלף ראש העיר? מה מתקרב?
תכף אני אספר מה אני רוצה לעשות. אפרופו כל מה שאתה אומר על המגדלים, אם אני זוכר טוב, כשהוא התחיל את הקדנציות הראשונות שלו, הוא אמר רמת השרון, אני לא אתן לבנות לגובה. זה היה הסיסמה שלו. מה קרה? מושבה קטנה עם פרח. כן, נכון. הפרח עוד שם. נו? הפרח עוד שם, הסיסמה השתנתה. מה קרה? או שלא יודע, אולי... לא שואלים אותו? אלה ש... אין דיונים באמת אינטליגנטיים במועצה. בוא, אתה מרים לי הנחתה לזה הבא. תראו, יש דרך להתמודד עם כל הדברים האלה. סתם עוד כמה דוגמאות. בנווה מגן, באזור תעשייה הקטן, לפי אחת התוכניות, שורה של מגדלים של 15 קומות. זאת אומרת, לא חסרות פה תוכניות לבנייה מאוד גבוהה בתוך רמת השרון. עכשיו עוד פעם, בואו נבין משהו. פה הכל בנוי לפי 3 קומות על עמודים, לפי יחס חנייה של חנייה לכל דירה. זה מה שעשו פה. הרחובות, הרוחב של הרחובות, כמות החניות... 1.5 אם אני לא טועה. לא, זה התקן החדש. זה התקן החדש, מדבר 1.6 וזה. שבנו... היה 1 ל-1, נכון. ברבנו תם 8, כל דירה, יש לה חניה למטה. נכון. עכשיו אנחנו היום נמצאים במצב שכל דירה יש לה לפחות 2 מכוניות, ובחלק מהמקומות גם אחד הילדים נהיה מספיק גדול, גם יש אוטו שלישי. יש בית כנסת, מגיעים אליו מתפללים. יש פה מבני ציבור, יש פה, שמו את בקלמן, את הפיס שם. מפעל הפיס. לא, זה לא מפעל הפיס. אשכול הפיס. כן, יש שם, אתה יודע, פתחו את השער אחורה, המון בעיות של חנייה, המון בעיות של תנועה. וכשאתה... לא, דווקא נעים לי. כן? כן? אולי מה אני אעשה? אני אנסה... אולי מישהו תחליט. אני רוצה לשבת פה? יהיה לנו חם. חבר'ה, הכלי להתמודד עם זה, שעוד פעם אני מחזיר אתכם, מה זה לנהל ומה זה לתחזק, זה להכין תוכנית אב לרמת השרון. מה עושה תוכנית אב? תוכנית אב לוקחת את המפה, לוקחת את מה אפשר לעשות על המפה הזאת, ולפי זה אנחנו שמים את הפרויקטים. זאת אומרת, אם אני לא יכול, לפי הרוחב של הרחובות, לפי הפתרונות חנייה שאני יכול להציע, אני לא יכול לשים בנייה גבוהה, אין לי את האפשרות להבטיח לכם איכות חיים נורמלית, מבחינת ההתנהלות שלכם, בפנים איפה תשימו את הרכבים והכל, אני לא מקדם את הפרויקטים. עכשיו אני מבטיח שתוך שנה תהיה תוכנית אב. אני מרגיש חופשי להגיד את זה, כי כבר הוכנה לרמת השרון תוכנית אב, שמה שצריך לעשות זה לעדכן אותה. אני חושב שאדם מזור הכין אותה, התוכנית הזאת קיימת. איציק אומר, אני לא מוכן לשלם את כמה עשרות אלפי שקלים בשביל לממן את החידוש של התוכנית, ותבינו לעירייה כמה עשרות אלפי שקלים, זה כלום. וזה הדבר הכי חשוב שיש, כי אחרי שאתה בונה, יודעים, חולדאי בקפלן הזיז בתים, אבל אין פה לאיפה להזיז את הבתים. גם בחלוץ, אולי אחרי זה אני אספר סיפור, אבל אולי כן אפשר לעשות את זה, אבל אין פה לאיפה להזיז את הבתים. עכשיו, יש נושא של תמ"א 38. אנחנו נמצאים בשכונה שאחד הפרויקטים העיקריים שלנו, מה אפשר לעשות עם סוקולוב. הבניין הזה בתהליך. להרוס לגמרי. לא צריך להרוס לגמרי. מדינת ישראל יצרה תוכנית שקוראים לה תמ"א 38. תמ"א 38 יש המון ככה מחלוקות על כמה היא טובה או לא, אבל אין ויכוח על דבר אחד. בניין אחרי תמ"א 38 נראה הרבה יותר חדש. אין ספק שמבחינת מה שהוא נותן לתושבים, הממ"ד, התחושת ביטחון של הממ"ד, אני לא מומחה בגיאולוגיה, אבל אני לא יודע, אני מניע, לפי התקנים, אם מוכפים את התקנים ואת הכל, הבניין אמור להיות יותר אמין מבחינת רעידות אדמה, הוא נראה חדש, יש מעלית, הרבה פעמים עושים גם מחסנים והרבה דברים. זאת אומרת, אין ספק שזה משדרג את החיים של התושבים, זה לא עולה כסף לאף אחד. מה שכן עושים, דוחפים למעלה עוד קומה או שתיים. בסוקולוב יש סדר גודל של 30-40 בניינים שאין חדרים על הגג. זאת אומרת, אם אתה לוקח את סוקולוב ומרביץ פה את הנושא של תמ"א 38, כשאתה במקביל כעירייה לוקח את שאר הבתים, עוזר להם בשיפוץ ומשפץ את הרחוב עצמו, אם אתה מוביל מהלך כזה, רחוב סוקולוב יכול לראות אחרת לגמרי, תוך תקופה של כמה שנים בודדות. עשו את זה בתל אביב, אבל אבן גבירול. אבן גבירול יותר ארוך מסוקולוב, חידשו אותו, אני עוד פעם אומר, בעשור האחרון, תקציב הפיתוח ברמת השרון היה מעל מיליארד ש"ח. זה המון כסף. וכשאני תיארתי לכם שהולכים לעשות פה אזור תעשייה של 750,000 מטר,
ושאני מדבר איתכם על בגלילות עוד 750,000 מטר רבוע, כל הדברים האלה אמורים להכניס עוד אלפי יחידות דיור והכל, זאת אומרת, רמת השרון צפויה לקבל המון כסף לקופה. זאת אומרת, שאם זה מה שחשוב לנו, אפשר... וכולם יהיו דירות. וכולם יהיו דירות. כולם יהיו דירות, זה משפט שמי שאומר אותו הוא קצת לא אחראי, אבל אני כן רוצה להגיד לך דוגמאות שכן אני ניסיתי לדחוף הקדנציה בנושא של בנייה לזוגות צעירים. אני דיברתי שבכל בנייה לגובה, רבע מהדירות יהיו דירות קטנות. אני הצעתי את זה בספטמבר 2009 והצעתי את זה במחאה של 2011 עוד פעם. זה היה מייצר ובנו לא מעט דירות ברמת שרון כמו שאמרתי. אם היו עושים את זה, מאמצים את התוכנית הזאת, זה היה מייצר כמה עשרות, לא אפילו מאות יחידות. אצלם בבניין יש המון דירות קטנות. המון דירות. אני לא יודעת, מה זה... הדבר השני, מה? חילוק דירות. אז יפה. כל דירה זה 3-4. שנייה, יפה. הנושא השני שאני גם הצעתי אותו, מה שנקרא פיצולי הדירות. ברחובות הראשיים אנחנו צריכים לקבוע מינימום. הרי היום יכולים לחלק את זה גם ל-17, כי לא אוכפים את זה. יש חבר'ה צעירים בני 20 וקצת שרוצים לגור ברמת השרון, קרוב להורים, והם לא יכולים לקחת דירה של 4 חדרים. הבעיה שלא באים הצעירים שגרים פה ההורים שלהם. באים מתל אביב, וגם לא בוחרים פה, וגם לא משלמים שום ארנונה. ארנונה משלמים. ארנונה משלמים, זה לא העניין. אבל אם אתה לוקח את סוקולוב ואוסישקין ואתה קובע איזשהו מינימום שהוא סביר, לא 17 מטר, אלא 35-40 מטר, ואז זה נותן לך דירות נחמדות. עוד פעם, ברגע שעושים את זה ברחובות הראשיים אין תנועה. כי אנשים לא נוסעים מהרחוב הראשי לרחוב הראשי, הם לא נוסעים לסופר, למרכזי קניות. כן? אז זה פתרון. אבל צריך מקום... אבל אין מה אתה עושה? יפה. עכשיו עושים את זה לרוב, עושים את זה דרך. זה לרוב בא גם במקביל, אמרתי, ברחובות הראשיים יש המון פרויקטים של תמ"א 38 ואחרים. ובפרויקטים של תמ"א 38, רמת השרון זה העיר עם מלכי הקרקע כמעט הכי גבוהים שיש בארץ. מעל 20,000 שקל למטר. כשאתה בא ואתה מאפשר, אני הצעתי להקים מנהלת התחדשות עירונית. מה זאת אומרת מנהלת התחדשות עירונית? יש אותה למשל ברמת גן, שם הנושא של התמ"א מאוד מאוד תפס. אני, מתחת מהנדס העיר, אני מעסיק על חשבוני כעירייה, עורכי דין, מהנדסים, אדריכלים. תושב שרוצה לעשות פרויקט, אתם כדאירית של בניין שרוצים לעשות את הפרויקט, אתם באים בעיריית רמת השרון, יושבים עם הסגל המקצועי שלי, של מהנדס העיר, שהוא יושב איתכם על הפרויקט שלכם. אני אומר לכם, תקשיבו, אתם רוצים לעשות 2 קומות וחצי? אני מוכן, אני אפילו מוכן שהקומה העליונה תהיה נפרדת מהקומה למטה. אני מכין תוכנית לזה. מה שאני רוצה בתמורה, אני רוצה מכפילי חנייה. אני רוצה שיש היום כל מיני כאלה... שעולים ויורדים. אתה מדבר פעולת ריבונית? קוראים לזה מנהלת התחדשות עירונית. איך קוראים לחברה שעושה את ה... לא, כרגע נשמע חברת הריבונית, כי יכול מסייע... רימונים... כמו עזרה בביצרון בתל אביב. נתנו לרימונים לעשות את זה. מנכ"ל החברה הכלכלית, אתה יודע, היה במהלך הקדנציה הזאת, היו 2 מנכ"לים לחברה הכלכלית, במקרה 63 מועמדים במכרז הראשון, 67 מועמדים במכרז השני, אומרים, הפלא ופלא, 2 ניצבים במשטרה. הראשון היה סגן מפקד מחוז תל אביב, שאנחנו נמצאים תחתיו, והשני היה מפקד יח"א. איכשהו מכל המועמדים שבאים, תמיד נבחר הניצב מהמשטרה, הוא מנכ"ל החברה הכלכלית. האנשים שנמצאים בחברה הכלכלית לא מבינים בתמ"א 38, הם לוקחים 9% תקורה, שזה מעמיס על הפרויקט, ועובדה, שורה תחתונה, כל רמת השרון עד היום, תכלס בוצעו 3 פרויקטים. זאת אומרת, אותו מנהלת התחדשות שהם הקימו תחת רימונים נכשלה, היא לא ידעה לעשות את זה, היא באה לזה כגוף כלכלי. אני מציע לעשות את זה מתחת לעירייה, מתחת למהנדס העיר, ואז כמו שאמרתי, אתם באים לעשות את הפרויקט, אני אומר לכם, אני מוכן ללכת לקראתכם בהרבה דברים, אני רוצה לכם בחזרה חנייה, וזה משהו שאני אעמוד עליו, שיהיו בפרויקטים. מה זאת אומרת? יש היום פתרונות של מכפילי חנייה. אני יכול להראות לך אחר כך תמונות. מה שאתה מייצר זה על אותו מקום חנייה אחד שיש, חופרים למטה, זה חברות שיודעות לעשות את זה, המחירים פה זה 10,000 שקלים למקום חנייה, שמי שמכיר מה שזה אומר, זה כמה משלמים היום למקום חנייה, ואנשים שקונים דירה ב2.5 מיליון ש"ח, אין להם בעיה לשלם את העוד 70-80 אלף שקל בשביל עוד מקום חנייה. עכשיו אם אני גנסר את זה כתנאי, ואני פה אומר, תראי, 3 פרויקטים שקרו עד היום, הם היו קומה ואת החדרים על הגג. זאת אומרת, ברמת השרון הפרויקטים הם כלכליים גם בלי 2.5 קומות. זאת אומרת, כל ההטבות שנתנו בתמ"א 38, אנחנו לא צריכים אותם, בגלל שההכנסות פה הן גבוהות.
בניין של 3 קומות, לחזק אותו והכל, זה סדר גודל של 7-8 מיליון ש"ח. החיזוק והבנייה הנוספת והתוספת בנייה. ההכנסות מ4 דירות כאלה היא סדר גודל של 10 מיליון ש"ח. זאת אומרת שאני עושה 2.5 קומות, אני פה יצרתי פרויקט שהוא ב100% רווח. אז אין לי בעיה לבוא ולהגיד ליזמים, בלי מכפילי חנייה ובלי פתרונות. יש שם למשל פתרון שאת מגיעה עם האוטו, יש כזה, הוא מתיישב באיזשהו סטנד, את יוצאת מהאוטו, לוחצת על כפתור, והוא לוקח לך את האוטו, לא, הוא יורד למטה. אם הוא היה עולה למעלה זה היה מכוער, היית הולך ברחוב והיית רואה תעודת כאלה, סדרות של מכוניות, אנחנו לא רוצים את זה מכוער, רוצים את זה יפה, זה לא פוצע את הרכבים, לא נכנסים בעמודים, אין כלום. פתרון מאוד יפה, שקט, אני ישבתי עם מנהלים של חברות כאלה, דרך אגב, כדי לפתור בעיות של חנייה. יש מקומות בעולם שבהם עושים כאלה חניונים ציבוריים. בתל אביב עכשיו, חל התרבות, חפרו לתוך הרצפה ויצרו שם חניוני ענק מתחת לרצפה. גם ברוטשילד. זאת אומרת שזה משהו שאם אתה חושב שהוא מספיק חשוב וצריך לעשות אותו, והיום יש לנו פה מצוקת חנייה, זה כיוון שצריך ללכת אליו. עכשיו, למשל חלק מהבניינים בסוקולוב, אין לך איפה לדחוף את המרתפי חנייה. אם אתה מסתכלת למשל על המתחם של הפלאפלים צפונה, יש שם את הרכבות האלה של הבניינים. כן. אני מדבר ממש אחרי הפלאפלים, יש לך שם כמה רכבות כאלה. בין סוקולוב 80 לשדרה. כן. אתה בסתם יודע. שם אתה לא יכול לייצר מרתפים. אז אתה לוקח כופר חנייה מהקבלן, ואז עם הכסף הזה אני צריך לבנות עד 250 מטר בפתרון חנייה. אני יכול לקחת את הכסף מהבתים האלה שאני מחדש אותם דרך בנייה נוספת, ואני מייצר חניונים נוספים. ציבוריים. אוקיי, אז זה למשל. אז כשאני אמרתי איך מנהלים גם את הפיתוח של העיר, אז אני מתכוון לייצר תוכנית אב, שתוכנית אב לוקחת על המפה שנים קדימה את כל התוכניות, בודקת מה אנחנו יכולים להכיל פה ברובעים האלה. ועוד פעם, אם אתם מסתכלים על התוכניות החדשות שמתוכננות, זה תוכניות שלקחו שם בחשבון שבמתחם כזה היו 9,000 יחידות דיור חדשות, ויש שם רחובות מאוד רחבים, שבילי אופניים, סדרות של עצים, הכל. זה באמת מסחרי ושילובים והכל. השכונות האלה נראות מדהים על הנייר. רוב העדה, רוב העלון, נווה מגן, הם לא ערוכים לקבל כזאת תוספת של יחידות דיור כמו שרוצים לעשות. מישהו התקשר אליי השבוע ואמר שמסתובב פה תיקון לטאבה שייתן בכל אזור המרכז 11 ו-12 קומות. עכשיו איפה ידחפו את זה באמת? כאילו... אין מקום. איפה? אין. אבל אני הייתי במפגש עם רוחברגר, והוא אמר לי שלא יהיו, הוא לא ייתן בנייה לגובה. אני הבאתי לך דוגמאות של פרויקטים לגובה שקודמו הקדנציה אצל רוחברגר כיושב ראש ועדה מקומית. אני מוכן להעביר לך, תביא לי מייל, אני אעביר לך את הפרוטוקולים של הישיבות. הבאתי לך דוגמאות שהיו. שום דבר לא, אני לא, את יודעת, מספר סיפורים. זה תוכניות שהיו ישיבות במועצה שדיברנו עליהן. אני מאוד מאמין בתמ"א 38 כי הוא מוסיף בצורה מאוד מאוד מדודה. הוא מוסיף קומה, הוא מוסיף 2. מתוכננות כל כך הרבה יחידות דיור נוספות. תבינו, כל התוכניות האלה ביחד זו רמת השרון של סדר גודל של בין 150 ל-200 אלף תושבים עם אזורי תעשייה אדירים. ממש קיבוץ. מושבה קטנה. קיבוץ. אז את מבינה, אז למשל פתרונות, הילדים שלנו יוכלו לגור מאוד קרוב בינינו יחסית. אבל כאילו לקחת את הרובעים האלה ופשוט לדחוף פנימה, כי חייבים לייצר עכשיו משהו כדי להגיד, הנה אני עושה משהו לצעירים או לא, או כי כל מיני אינטרסנטים דוחפים, זה בעיה. אני מביא לך עוד דוגמה שהיא לדעתי מאוד מאוד, אנשים לא ערים לה לגמרי. לפי ההוראות של התמ"א 38, כל מגרש שבנו עליו 2 קומות עם 400 מטר, זכאי להיכנס תחת תמ"א 38. עכשיו, כל האזור מגורים ב' זה מגרשים של חצי דונם, 80% מותר לבנות, 2 קומות על עמודים. 2 קומות או 2 קומות על עמודים. זאת אומרת, זה 2 קומות, וזה מעל 400 מטר. ברחוב הפלמ"ח, עכשיו יש שם את מה שהיה גן ילדים, הגישו שם בקשה להרוס את הווילה האחת הזאת ולבנות את 3 קומות על עמודים, כי הפקיעו להם חלקה, לא משנה, ומעל זה לשים את התמ"א 38 של 2.5 קומות. זאת אומרת, לקחת וילה ברחוב שהכל מסביב וילות, ולבנות 2 בניינים של 7 קומות, ובנוסף דירות גן.
אני גר בסוקולוב 86, יש את רחוב אלי כהן, מי שמכיר. יש את השורה הראשונה של סוקולוב, מאחורה יש איזה צריף קטן כזה, כנראה מ-40 ושנות ה-40 וה-50. צריף קטן, בטח איזה 40-50 מטר. היזם, בגלל שזה מגרש של חצי דונם, הגיש עכשיו בקשה להרוס את אותו צריף קטן, לבנות 2 קומות על עמודים ולסגור את הקומה למטה, ומאז זה להלביש את התמ"א 38. עכשיו, את הפטנט הזה אפשר לעשות כמעט בכל נווה מגן, וכמעט בכל המערבית. כי בנוי שם משהו ישן כן, קשר. לא, מה הטעות בתמ"א 38 שהם עשו? הרי למה נותנים זכויות בנייה נוספות? הזכויות בנייה נועדו לממן את החיזוק ואת ממ"דים. כשאתה עושה 38-2 זה נועד לממן את ההריסה, וזה נועד לממן את הבנייה החדשה. הם רק כתבו את זה בשני סעיפים שונים, ולא כתבו זה מותנה בזה. זאת אומרת, כתבו שיש סעיף שאומר מה הזכויות הנוספות, וכתבו, אתה יודע, שצריך לחזק, אבל זה לא מותנה, וברגע שזה לא מותנה, זה מה זה קשור. אני מותר לי לבנות ככה. כתבו שזה מה נכנס לתוך התוכנית, וזה יצר את הדבר הזה. עכשיו, זה לא שזה לא משהו שאפשר להשפיע עליו. מיכה גדרון, שהוא יושב ראש ועדת הערר, שהוא למעשה, אחרי שאנחנו פה מחליטים, מה שאנחנו מחליטים, הוא זה שכאילו נותן לזה את הסטמפה הסופית. זאת אומרת, אם הוא עושה לנו, אם הוא מקבל את הערר, כי תמיד היזם יגיש ערר, אז אם הוא יקבל את זה, אז כאילו אין לנו מה לעשות. אז הוא היה פה בישיבה, הבאנו אותו לישיבה, והוא אמר, זה המדיניות שלכם. אם אתם תגידו לי שאתם נגד זה, אני לא אתערב לרמת השרון במדיניות שלה. אז אני חושב שלקחת שכונות של וילות, שזה באיזשהו מקום משהו שאפיין את רמת שרון, וזה הכסף של רמת שרון באיזשהו מקום, השילוב הזה, השקט הזה, הרגוע הזה, ביום שבת אתה שם המדפסת בעבוד 2, 3, 3 מכוניות, הדבר הזה, אני לא רוצה לראות באזורים האלה כשמתוכנן להיות בנייה במילא, אני לא רוצה לשנות את האופי שלה כל כך הרבה, אז אני לא צריך ללכת לשם, אז אני מחליט כראש עיר, שבתוכנית שלי זה תנאי שאני לא מוכן לקבל אותו, אני מייצר קווי מדיניות לתמ"א 38, ושם אני קובע שזה לא יהיה. זאת אומרת, אני מתנה את ה... אז למה לא להוציא תוכנית מתאר, כמו שעושים בהרבה ועדות אחרות, שתיתן מענה לאתר, אבל לא במסגרת של... 3.5 שנים מספרים לי שמכינים אותם.